גודמן, דוקטור גודמן. תודה לך, רינו. אנחנו עם פולי בורנשטיין, צהריים טובים. היי רינו, צהריים טובים. מנכ"לית דרכנו, ואת ממארגני העצרת, שאלוהים ישמור מה עבר עליכם בשבועיים האלה. זה נכון, וחתיכת פרויקט. העצרת הזאת, כשלקחנו אותה על עצמנו, הרגשנו תחושת אחריות מאוד מאוד גדולה. כן. כי מצד אחד, וכולנו גדלנו, על, לא רק על הזיכרון של רבין, אלא עם הטראומה של הרצח, וידענו שאנחנו רוצים לעשות משהו שיתמודד בצורה הכי אמיצה שאפשר, עם העובדה שרצח רבין כבר אינו קונצנזוס בישראל. חייבים להחזיר את זה ללב הקונצנזוס הישראלי. הסיפור של רצח רבין והלקחים, מה שאנחנו חייבים ללמוד ממנו, מה שקדם לו, מה שהוביל אליו, חייב להיות נטוע בכל בתי הספר בישראל. אוקיי, זו נקודת הפתיחה והיא מבורכת, אבל הדרך קצת מפותלת, לא? תראה, אז כמו שאמרתי, עם המון אחריות, אבל גם היה צריך הרבה אומץ, החלטנו לקחת על עצמנו משימה מאוד קשה. יותר היה קל ללכת על הסרט כמו בעבר, שבאופן מאוד ברור יצר את שמאל, ומופיעים באותם אנשים על הבמה. למה בעבר, לפחות עד לפני שנה, היו 3-4 הצהרות, ששותפות של דרור ישראל ובני עקיבא עם תנועות הנוער. אני הנחיתי 2 או 3 הצהרות מתוכן. נדמה לי שהקו היה קו דומה, גם הקשיים אגב. אז קודם כל אני שמחה לשמוע שגם הקשיים, כי זה קצת מעודד לדעת שאנחנו לא הראשונים שחוטפים ככה גם מימין וגם בעיקר גם מימין וגם משמאל. ותגידי לי אם את מרגישה את הדברים כפי שאנחנו חווינו אותם אז. השמאל יודע לדרוס לא פחות כואב מאשר הימין. תשמע, קודם כל אני מבינה מאוד ומתחברת לכאבו של השמאל. אני חושבת שזה מאוד קשה להרגיש שהימין לא למד שום דבר ולא עשה חשבון נפש ולא מתמודד עם ההסתה שהייתה אז ועדיין מרשה לעצמו להסית היום. אבל, תראה, הייתי בכיכר אז. אני לא אשכח בחיים לא את הערב הזה ולא את כל מה שבא אחריו, את טראומה שחקוקה בי באופן אישי. אבל חייבת גם להגיד, רינו, עברו 22 שנים, ואנחנו חייבים להתקדם קדימה, להסתכל קדימה, איך אנחנו מתקנים את זה. לא תיקנו שום דבר. ואם אנחנו נמשיך לדבר רק עם עצמנו, רק עם האנשים שמסכימים על הלקחים ברצח רבין, ולא נדאג להעביר את המסר הזה לציבורים שלמים בישראל, כן, אבל השאלה היא בדרך את לא מחביאה דברים. השאלה הזו כל הזמן השאלה. ואני מכיר את ההתלבטות, האם נכון להחביא את הרצח, האם נכון לעדן אותו, האם כפי שפורסם בהקשר שלכם, אילן ליאור פרסם את הדברים בהארץ, אתם אסרתם על תנועות השמאל להציב דוכנים בכיכר. טוב, רינו, זה פשוט שקר. פשוט הכותרת של הארץ היא שקרית וגם מגמתית. מעולם לא אסרנו להפך, אנחנו לא רק קוראים לכל אדם לבוא לכיכר, אנחנו קוראים לארגונים ולמפלגות, תביאו דוכנים, תביאו שלטים, אמנם בלי פרובוקציות, אמנם עם מכונות להקשיב, אבל בבקשה, תבואו, הכיכר כמובן פתוחה לכולם. גם הכותרת הזו היא שקרית. אבל דבר נוסף אני רוצה להגיד לך, אנחנו אמנם רוצים לצאת מגוון של קולות על הבמה וצבעים וכו', אבל אני מבטיחה לך, ואני מבטיחה לכל מי שמקשיב לך עכשיו, מי שדואג שהעצרת הזאת מסתירה את ההסתה שקדמה לרצח, או את עצם הרצח עצמו, מי שדואג שרבין לא יוזכר באופן שראוי שיוזכר. לא, אלה הם תמיד, אלה הטענות קלאסיות של שמאל שמוטרד משותפות עם ימין. הטענות האלה הן טענות חוזרות ונשנות, את רק חובה אותן כעת על הבשר, אבל כל הטענות שאת מספרת לנו כעת, כאילו יש מי שחושש מהן, אלו אותן טענות של 5 ו-6 השנים האחרונות, כל שיתוף פעולה עם צד ימין, ובוודאי עם הכיפה הסרוגה, יש מי שבשמאל שיגיב בקנאות דרמטית לעניין הזה. אני רוצה, רינו, את הבמה שלך לנצל, לקרוא לכל אדם בישראל שרואה את עצמו חלק מהקולקטיב הישראלי, שרואה את עצמו כאדם מתון, בין אם הוא ימין, בין אם הוא שמאל, בין אם הוא ערבי או יהודי, או מהפריפריה או המרכז. הכיכר הזאת יש בה מסר חזק ומהדהד, באמת שהרמנו עצרת
כל כך גדולה ויפה, כל כך מכובדת גם לזכרו של רבין, גם לרצח, אבל קודם כל כהומאז' לעתיד המשותף שיכול להיות לנו כאן ביחד. אם נחליט ביחד מה משותף, אם נחליט ביחד על, על הדבק שלנו, על מהם הקווים האדומים שלנו כחברה, ואני באמת מפה רוצה להגיד, אנחנו רוצים לראות בכיכר את כולם, זה לא משימה פשוטה לתת קול לכולם. Okay. אני בטוחה גם שעל הבמה ישמעו כל מיני קולות ש... אתה יודע, צריך לתת להם ביטוי. אנחנו כבר נגיע ונשמע. פולי וונשטיין, מנכ"לית תנועת דרכנו. תודה רבה לך על הדברים האלה. צהריים טובים. תודה לך, רן.